Chega, né, cantar o nome da guerra. Bună ziua, și mă chinu tău, Maghia Mearad. Mă dă chiar lor, așa am ieși la... Mă arăcăt barzălii pe pe. Mă n-a cum mod mod mișcă clip, hol zot li Maghia. Ok? Așa am pornit avem, vezi. האמת היא לעשות ממש ניסוי, משהו שהייתי קורא לו in English experiment. אפילו ישבנו וכתבנו איזה עיבוד מאוד מאוד מיוחד לעשות קטע מאוד מאוד מדליק עם התזמורת, ובגלל העסק הזה זה קצת קשה. צריך להגיע פה מאוד מאוד גבוה, אבל אנחנו ננסה. לא נראה יותר. מה אתה אומר? אוקיי. זה נקרא ביירישי פולקה. Thank you.
אלינו. זה 14. שי, adios muchachos. Thank you.
תודה.